כמה אתה? אני 54. ואתה בערך בגיל 54 אוסף בובות? כן, זה בעיה. יש כאלה שאומרים שזה בעיה. היה לי אפילו סטודנט ששלח לי כל מיני כללות ונעצות, אז בין היתר הוא אמר לי שאני אינפנטיל שאוסף בובות. זה ביידן בתור תינוק. זה חל התהילה של הרעים. אוסמה בן לאדן, סדאם חוסיין, חבר הצפון קוריאני. יש פה הרבה מאוד צעצועים, הם מיועדים לכלבים, לבעלי חיים. אנגלה מרקל בתור סוחט לימונים, תפוזים. זאת הבובה הראשונה. קניתי אותה במיני ישראל. בובה מאוד פונקציונלית, היא גם יכולה לעמוד על הראש כמו בבוגרשוב. אוי, היא יכולה גם ליפול. יש אנשים שאוהבים לקנות נעליים, יש אנשים שאוהבים לקנות תיקים, ויש אנשים שאוהבים לקנות בובות של פוליטיקאים. זה האובססיה שלך, בובות של פוליטיקאים, מנהיגים? אני לא חושב שזה אובססיה, אני ישן בלילה טוב, אבל זה נותן מענה לצורך מסוים. זה שאתה שולח את הרשת שלך ולפעמים מוציא כלום במשך שבוע ולפעמים מוציא שלושה דברים בשעה. ההתרגשות הזאת של החיפוש אחרי משהו, זאת אומרת, אני אוסף את הדמויות של האנשים ואני חוקר פוליטיקה אישית. בסוף הכל מתחבר אצלי כנראה, אז אם זה אובססיה, זה ש... אני לא חושב שזה אובססיה, אבל אם הייתי יודע פסיכולוגיה, בטח היה לי איזה מושג טוב. אז השם שלי זה גידי רעת. אני פרופסור במחלקה למדע המדינה באוניברסיטה העברית. אני גם עמית בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה. ו? וכמובן, אני אספן בלתי נלאה של דמויות, בובות, פסלונים, של פוליטיקאים, מדינאים מכל רחבי העולם. סוג מעניין של בובות זה הברווזי גומי. אני לא מכניס אותם לאמבטיה, זה בסדר. אתם רואים פה את מנחם בגין בצורה קצת היפסטרית. זה הכל טראמפים, למשל טרול של טראמפ, נקה שירותים, נייר טואלט. זה נקרא קאגנר, זה עושים את זה בקטלוניה. זה הבובה הזאת שעושה קאקי. זה חדשים, הבת זוג שלי קנתה לי את הזוג הזה לכבוד חג האהבה, כי היא יודעת שהאוסף הזה יקר לי. זאת הילרי, שהיא נאטקרייקר, ו... ביל, שזה בכלל בעייתי, שזהו פותחן בקבוקים. דיברנו על צעצועים לכלבים, אז יש פה עוד צעצועים לכלבים. זה צפרדע בצורה של יאסר ערפאת. וואי, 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 איזה מזל, הצלת אותי. תחשוב, אתה הצלת את קנדי. הכלל הוא שאני מוציא עד 20 דולר לדמות אחת, לבובה אחת. זה הכלל. אבל הבת זוג שלי לא מקיימת את הכלל הזה. ואז שיש לי יום הולדת, אז היא קונה לי. צריך להיות מתון עם הדברים האלה, כי אחרת זה יהפוך לאובססיה. אז צריך לדעת לשים את זה בסל, לנוח שבוע, ואז לקנות את זה. נו, נו, יש משהו? The item no longer available, איזה ברסה. מה רצית לרכוש? רציתי את זה ואת שניהם. תראה עם הכלב. זה פסל של סטלין. 19.90 עומד בתקציב. כן, בסדר, אז יאללה, בוא נקנה את זה. זהו, נגמר. יש ריגוש? ריגוש? סיפוק. לא, יש סיפוק, כן. אתה קשור לאוסף הזה מאוד? כן, כן, אני קשור לאוסף. אני יכול לתת לך דוגמה, אני כתבתי צוואה, כן? אז בצבא אני מחלק את הכל באופן שווה, אבל לגבי האוסף יש סעיף מיוחד שאומר שאסור לפצל אותו.